בואו נדבר על מינונים של פורמולות. אתם יכולים לראות מינונים מאוד מאוד מוזרים. בואו ניקח למשל את זה שהוא דן, הפורמולה שבה אולי זה הכי קיצוני. אנחנו יכולים לראות שכל אחד מהצמחים בה ניתן בקילו, קילו וחצי, אפילו 3 קילו של זהב יש בפורמולה הזו. מה שאתם מפספסים פה זה את הוראות ההכנה של הפורמולה. אם הייתם מסתכלים בבנסקי, ממש מתחת לצמחים כתוב איך אמורים להכין אותם, ואז הייתם רואים שזה לא מינון לקיחה יומי של כל אחד מהצמחים האלה, אף אחד לא מצפה מאף אחד אחר לקחת 1.5 קילו גבס ליום. מה שכתוב בהוראות ההכנה זה שזה בעצם קצת כמו מתכון לכדורי שוקולד. כמו בכדורי שוקולד, לא מכינים כדור שוקולד אחד גדול מכל המרכיבים ואוכלים אותו בבת אחת, אלא מכינים הרבה כדורים קטנים ולוקחים אותם לאורך כמה ימים. אז גם בפורמולות שנראה לכם שיש להם מינונים ממש מטורפים, שימו לב שהכוונה הייתה להכנת כמות לאורך זמן. חשוב לזכור שבנסקי הוא ספר אקדמי, הוא לא ספר קליני. הספרים הקליניים הם בדרך כלל ספרי הדידי, ההבחנה המבדלת. שם אתם יכולים למצוא מינונים סבירים יותר לכל אחד מהצמחים שמיועדים ללקיחה יומית. אז כשאתם מחפשים מינונים, מקום טוב להתחיל ממנו יהיה ספרי דידי, ולא בנסקי.